תספר לי קצת על עצמך. ממה אתה הכי נהנה בישיבה? נהנה? מהחבר'ה, מהגמרא. את השידור האחרון שאני מסתלה אחד להתקשר ליתר. מפה אתה עובר ישר לגרושות. הגוילה מפרג. אבא שלי רוצה את הכי טוב בשבילי. לנסיכה צריך נסיך. הכי טוב שיש, אשכנזי. אני נלך לשאר הפרידלנדר. אין יותר טוב מזה, מוטי. אני רוצה לראות פה וורט. יכול לבדוק לי משהו? על פרינלן אמור נשמע. נחמי. נחמה עזיזה ביטון? שכח לזה, מוטי, אגר. אתה מופקה לגמרי, מופקה. מרוקאית? וואו, וואו, וואו. האשכנזי היחיד. שנחמי יכולה לקבל, זה סוג ג' אתה רוצה את נחמי? תהיה סוג ג' מה קרה? פתאום לא רואה השם שמור, תראי מה הילד הזה מוכן לעשות בשביל הביטון הזאת הגמורה אומרת אין מזווגים לאדם אלא לפי מעשיו מה קורה כשהבן אדם שחק את מעשיו? עושה בכאילו גם אז הקודש ברוך הוא דואג לו לפי מעשיו? עמותי כל פתור אבא, מה אתה עושה? אני לא יכולה לתת לזה לקרות. שלחת להם אריסה? למה אתה הרג אותי בגבית שזה שלו? אריסה. איזה דרמה. לא יותר חנות ירקות ממול. זאת עמדת מערך קוואה לאמהות. ועוד קודם את השיתוף. ברוך. מה אתה קופץ? הבנתי. טוב, תן תן יורד. אני מה ינתה? נו,